הנחמן המאומן. אשרינו. אשרינו מתוך חלקנו. ומה נעים גורלנו שזכינו להתקרב לרבינו. לנו אשרינו מה טוב חלקנו. ומה נעים גורלנו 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 אשרינו מה טוב חלקנו. ומה נעים גורלנו. נחילו שחיינו בזמן הזה, בזמן הזה, בזמן הזה, מה שלא היה ומה זה. תדבק אותו על הגאולה וזה. סבא, סבא, מה שהיה היום זה סימנים גדולים על גאולת עם ישראל, כן? כן, כן. זה סימנים גדולים על הגאולה. כן. לדעתי טוב. רואים שבכל מקום נוקצר ומוגש לשני. מה רואים? רואים פלאות הרבה... פלאות כאלה חדשים שלך היום מאוילם. זה רבינו. הוא חדש ומחדש, זה דנו. את כל אוילו. הם מצעקים כל אוילו. איך זה קורה? ינתן אמר לפני ההסתלקות ביום שישי בעשר בטבת, אמר דף אחד בספר רבינו יקה כל הרבנו אלו. עברין תהיה חזקים בכסף וטרח וכל חוב ומחוב במיינים לתפוס ספר להפיס. אז המפתח לגאולה זה בספרים. בתפסתם. טוב תמי בודד. ההדפסה לבד זה הגאולה, ההדפסה, הדפוס. כן, כן. להדפיס ולהדפיס ולהדפיס. כן, כן. זה הגאולה. כן, כן. ככה ציור רבינו. כן, זה מקובל, באמת. רבינו פשוט ציווה להדפיס כל כך שיהיה מלא כל עולם, כל בית, כל מקום עם ספר רבינו. לב הגדיש מקו לקו. ורבי נתן, וכן כל אנשי רבינו, הם מסרו נפשם על זה. ורואים שזה זמן הגאולה ביאת משיח, כשהספרים מתמלאים. רואים עכשיו שזמן הגאולה מתקרב מאוד בגלל שהספרים... כן, רואים שהמזבוך מנהיג העולם, על פרסם רבינו, מה שנעשה מזה בכל עניין קטן. מה שנעשה מזה, ואוהילו מצל יועיל, מה שנעשה מזה, אין להשיג. אין להשיג. אשרינו, הטוב חלקנו. אז מה אנחנו צריכים לעשות היום? אז אנחנו, מה מוטל עלינו עכשיו לעשות? לקרב את ביאת משיח עכשיו, בכל יום, בכל רגע? בתהילים, בלכודי תפילות, ואוהילו סושן. זה הזכרנו את הגאולה. על פינס רבינו. כן, בלי רבינו אין כלום. הוא העיקר והסוד והיסוד והשורש. העיקר הסוד והיסוד. הסוד והיסוד. עוד, עוד, עוד. והדפסת הספרים? זה לא של רבינו. העיקר והיסוד. שהכל תלוי בו? הכל תלוי ברבינו. כל הגאולה, ביאת המשיח, וכל
וכל התיקון שלנו, של כל העולם, תלוי בזה, רבינו. העולם מרשים. מה זה רבינו הזה? יש הרבה צדיקים. קרח גם כן אמר, כל העולם כאילו כדורי שם, ובסוף מה שהם, מדוע תסתרסו? אבל התירוץ, הבינו כולי כבר אמר, אז כבר נגמר, כבר דיבק בו. מה זה נגמר? גמרתי בגמו, מה זה? מה זה? ורואים שאין דבר כזה בכל העולם. שיהיה לו שם כזה, שכולם יודו ויאמרו רק רב נחמן. זה העיקר היסוד של כל העולם. כולם, כולם. אחד, כמו אחד היה אברהם. יש לנו כבר תוארות כאלו. תוארות כאלו, מה שיש בזה. לא יודעים, אני אשרוד מכל העולם. כל העולם לא יודעים. מרגישים איזה, אבל מה זה נעשה זה? זה יחדש כל העולם, יתקן ויחדש כל העולם. קרב לכל המצוין מלכי זכר. אז זה כבר ממש הולך וקורה לי עכשיו. כן, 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 כן. אני הייתי לפני 70 שנה וראיתי מה שהיה ברסלב ומה שעכשיו. אז אתם לא יודעים מה שהיה. אני רואה מה שהיה ומה שעכשיו. אז רואים בחוש שהגאולה מתקרבת קרוב מקרוב. והיא מתקרבת ואנחנו צריכים להדפיס לעבוד השם באמונה ובהתורות האלו, והמעשיות האלו, מעשיות כאלו, אין מול. כולם יועדו. שיחות כאלו, אין. לקוטי הלכות, לקוטי עצות. אנחנו צריכים, אנחנו ישנים, צריכים ביום ובלילה תמיד תומת לעסוק בזה ולהיות מלא וגריש ומלפן. זה עיקר כל תיקונים, תקוותינו. כל מה שאנחנו מדברים עוד לא מגיע אפילו טיפה מן הים. לעניין זה. אבי נתן, אי אפשר להבין, הוא היה בסכנה בכל יום ובכל עת. הוא היה בסכנה. הם מסרו אותו וישר בביצועה, ונעשה, ובכל מקום שהלך, הוא היה מסוכן להוג או לא יודע. אנחנו רואים שאנחנו כל העולם יודעים שהיה רבי ורטולמט כזה. רבינו אמר שההבדל היחיד בינו ובין המשיח זה שהוא לא שמעו לו ולמשיח ישמעו. כך? אבל הנה קודש אמר, אבל שם הקודש, אבל שם טוב. הוא היה מותר ממפשר. והוא עשה מפשים כאלה. הוא היה לו תלמד שהוא נסע איתו. והוא סיפר מה שראה בעיניו.
מופסים כאלה, ציית המסן ויפיית חולים ו... פלאות, פלאות. ואני אסור למופסים. כי אם הוא הרב הנה, הוא היה מותר במופסים, הוא היה כל הולי למזכר בהם. כן. אני אפילו אבל שם טוב, בכל הצדיקים, לא הציגו מה שהרבין הקודש, הציגו מה שהורים לנו. זה עניין מיוחד, אוי לה לכל. יד רבי זבורים עשו של רבי, יד אבית על כבדה. מי זה? פי הפתחה וחכמה. על ידי סמכיח, אשת חייל, וצריך את הפה? אלא זה ידי נתגע לחוכמה, ותורת חסד על ישראל. אז תורת חסד זה... תורת חסד זה... תורת חסד. תורת חסד זה עין בית מימן. אבל באמת זה נוס ללמדו. ללמד לכם. תורת חסד זה עין בית. חסד עין בית. חסד עין בית. תורת חסד זה הננה. עניינים גבוהים. זה השיר פשוט. כפול משולש מרובה. זה החסד הכי גדול שאי פעם היה בעולם. לא היה מעולם חסד כזה. עולם חסד ייבנה. יש חסד, יש אמת, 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 אמת. זה אמת או ילקו. חסד, יש חסד, חסד וחסד. אבל את עלית על כולנה, האשת חייל. והשם של רבנו זה החסד הכי גדול שאי פעם השם יתברך נתן לנו. אין חסד יותר גדול. לא ידענו. כל הוא לא יודע, לא מובא משום ספר. מי זה מן הענך. רק רבי נקודים בעצמו כתב את זה. עם נקודות. איפה? איפה? במכתב, בפתק. בפתק, כן. לא, נח, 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 נח. אה. הוא בעצמו, זה היה השיר. שיירתי כל הוא הייתה לשם את זה. וגם כן, כל דיבור שאל לגיטי מרון. ויש להם אספו המאסיות, שר הסיוחות, אבי הלכות. משהו זה מה שיש לנו. רבי נקודש אמר, כשיהיו משיח יהיה ישיבות הרבה שילמדו, כל הישיבות ילמדו ספר רבינו. כל הלומדים יתבטלו ויתביישו. רבי הקודש קורא את המפרסמים של שייקר, רשעים. שתי בית רבי. רבי, יש רבי של רשעים. יש רבנים של רבי שייקר, שהם רשעים. רשעים בחושך ידם. רבי. נחמן מיומן, נחמן. זה ראש השודה, אני גישה ראש השודה. כן? איך עשיתם מזה את הניגון? אני חכיתי כל השנה לשמוע בראש השודה זה הניגון. עכשיו, איך התחיל הניגון? איך התחיל? אז זה לא, ככה עם הטריל. לא, יש התחלה, יש... לא, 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 לא. לא, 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 אני חכיתי כל השנה לשמוע החזן עוד ראשון עצמו. איזה, מה הוא אומר שם?
ב-18, איזה מילים הוא אומר? האזינו כל תרועה. כי אתה שומעיה כל שויפה, כל שויפה. זה רשול, זה רשול, זה רשול של רבינו. אם אזן תרועה, אם אזן תרועה, ואין דוי מלוך. נח, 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 נח בר מיומה. נח, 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 נח מיומה. נח, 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 נח מיומה. Hey ho ma and that ma hey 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 what was that see how you got yeah yeah what oh yeah digo con carrera fe what I lose about the video on gaza ma ma קרלה, מהחופה, וזה אמרו, זה היה ניגוד. כן? כן, יהיה כל כך יפה. כן. צריכים לנגן. בעזרת השם, יהיה החתונה של עם ישראל עם המשיח, אז ישירו. כן, יהיה בכל מקום, בכל הרחובות, בכל מקום. יזמרו, נאמר. שיר חדש. שיר חדש. איי. ברוך השם. נח נח נחמן מאומן. נח נח נחמן מאומן. נח נח נחמן מאומן. נח נח נחמן מאומן. Na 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 na
זה ניגוד חדש. זה של רבינו בראש השולה. עכשיו בא לך, שאימו לך, שאימים לך לראי לבועת. זהו, זה הדיר. מבדיה, עכשיו בא לך, עכשיו אימה לך, עכשיו יבלוך לראי לבועת. זהו אני. כשופר. רבינת הדבר, אם יפסיקו לו גהנום, בואי לבבא, אם יפסיקו לו גהנום, אז הוא יגיד תויר ולקיט עם ארון, יבואו כל הצדיקים לשמוע, אז יהיה נעשה שם קנדה. אז יש כבר רפואה, יש לי קבוצי ברון, יש ספר רבינו, כבר גמר הכל. בשם, גמרתי באקמו. ברוך השם. שתבר שמו. Ay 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 Na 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 na
נחמה, נחמה ויומן. Nachman, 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 Hey, yo, man. No!